התחלתי כבר, יאללה. גם אני מציג. רגע, תגידו לי מה לעשות ואני אעשה את זה. טוב, רגע, תגידו אבל תשרוד. שלום. אני אפס, פשוט תגיד לי מה לעשות. תשרוד את הלילה. למה יש פה כל כך הרבה סוגים של פרחים? רגע, כי קישטנו את הבית. תציגו את עצמכם אבל, תציגו. נכון, שכחנו להציג את דני נון המלך. זה תראו, אין לו מוח. אוקיי, אין לו מוח. מצוין. יופי, טוב. דני. אני חייב לאכול כי אני גובע מרעב. גם אני. בבית המסריח הזה. אפשר בבקשה להרוס את כל הפרחים המעצבנים? לא, הם יפים. אני מותקע. אוי, זה לא מגיע. אוי, מאיפה זה מגיע? טוב, מתן, הגיע הזמן להציג את הפרק השני, לא? תציג את הפרק השני, אתה הרי המציגן. זה הפרק הראשון שלנו, זהו. עדיין? זה עדיין עומד בפרק הראשון? טוב. אני רוצה לשתול עוד פרח. אז תאסוף. אני שורף פה קצת סטייקים. לא, אני מת! אפשר לשנות את מיינקראפט לעברית? אל תעשה את זה, דן, אל תעשה את זה. אני כל כך עושה את זה. לא, זה דפוק. אוקיי, יש לי גם ראו צ'יקן. ראו. אומרים ראו. אומרים רו. מי אומר את זה? מטומטם. איך אומרים דניאל? אדם צודק. זה רואו. אף אחד לא אומר רואו. זה רואו. לא, זה ראו. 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 זה כמו מייפל סטורי, זה כמוני בכיתה ג' בדקדוק. מה? וואו, אני רוצה לראות אותך משהו חדן, יאללה, תמות. רגע. למה אתה אפס? למה? תמות. שיט, לא, באמת מתת. נכון. פיור סורווייבל! לא. איי. בואו נישן, בבקשה, יש לי 3 חיים. אין לנו... לא, דניאל, אני חייב לך נקמה. לא, אני רמה אחת בדברים שלך אצלי, אני מצטער מתן. מי יסתכל על הבית המסריח הזה? אני מישהו אשם. יצא שנוכל לישון. לא, מה אתם עושים? טוב, נו. סוטי, שמישהו יצאנו. לא! למה? למה, יא חרא? תנו לי לשים את אני ישן. איזה בולגרי אתה, די. אני לא ישן. יש לך פה, לא, אין לך פה את זה. טוב, אני ישן. יאללה, צא. דן. לא, אל תתן, זה לא מקצועי, נו. שיט, הוא יצא. נו כבר, תישן. עכשיו בוא לא נלך לישון. יופי, אתה יכול להיכנס. אוקיי, עכשיו... אני נכנסתי לפני שאמרת את זה. כן, כמו אתה כאילו... אני יכול לעשות חווה, אני אעשה חווה. אבל אתה לא יודע איך לעשות, אבל דניאל עושה חווה אוטומטית. קח את זה. אתה מעדיף את זה. בסדר, אבל דניאל, אתה תעשה אחר כך חווה אוטומטית, אני אעשה עכשיו. הדברים שלך פה. יש לי 2 חיים, מישהו יכול להביא לי אוכל? חווה אוטומטית זה חווה שמופעלת על ידי רדסטונים כזה, שהיא כאילו... מתן הדברים שלך שם. כל הפעולת ההרווסט נעשית על ידי מים זורמים. אתה מסביר את זה לצופים או לי? יש הרבה גרסאות. סתום שנייה. מה זה? למה יש... הדברים שלך. אוקיי, תודה על החיצים. יש הרבה גרסאות של הדברים האלה, הרבה יוטיוברים כבר עשו את זה. זה נחמד. יש פה שוגר קיין. ואנחנו עלינו על מה... החלק העצוב שבאמת חשבתי שאתה מסביר את זה לי. לא, מה אכפת אנחנו ממך? עם מתנות ביחד חשבנו על טכנולוגיה מגניבה עם... למי אכפת ממך, דן? מה? מי שתל פה את הפרחים? מי הכוסית? אני מתן, אנחנו שתנו פרחים בתוך הבית. לא. אני שתלתי בחוץ אבל. בחוץ. בחוץ זה דן. תקשיב, אין לנו אוכל. דן... לא, ברצינות, אני יכול אוכל? אין לנו... יש לי 2 אוכל. לא. גם לאף אחד פה אין אוכל, יש 3 אוכל. יש לי גם 3. זה רע, אתם יודעים שזה רע, אני עומד למות. כן, אנחנו לא עושים כלום פשוט, אני הולך לעשות משהו עם החיים שלי, רגע. דן, בוא תעזור להכין חווה. יש לי 21 זריעים. טוב, אני אעשה... איפה לא נעשה אותה? ויש לי הו. גם לי יש הו. בן זונה, למה לא אמרת לי? איפה עושים חווה? יש לי 2 חיים! אתה לא תמות. אני מת. לא, אני מת, בוא נעשה חווה, אני מת. צריך למות. מה אתה עושה? כן, צריך חרב. לא באמת מה אתה עושה. וואי, יש לי דברים. טוב. דניאל, אתה גם מקליט? אני מה? כן.
אוי ואבוי, זה כזה איטי. מה קרה? לא, אני מטומטם, עזוב. הסאונד של עץ שנשבר זה כמו מרק מוקרם כזה. בדיוק. טוב דן בוא תשתול. אתה מפקפק בהשוואות שלי, דן? ברור. ההשוואות שלך הן לא פנורמניות. הם כן פנורמיות. לא, פנומרניות. פורניאניות. בית יפה יש לנו. ראו. אומרים ראו, חתיכת גיי מסויה. זה לא יאה לצופים שלנו, שבחיים לא יהיה. אתם מכירים את הסרטונים האלה שאתם מגיעים ויש איזה פחות מ5 צפיות ואז אני אחד מהם, ואז לנו לא יהיה אפילו אחד. ככה זה. מתחילים בקטן. יש פה מלא דשא, יש פה ואז יותר מדי גומרים דשא. בענק, מה שנקרא. טוב. איך הגיוני שאנחנו עושים דשא ויוצא חיטה בבקשה? מה? רגע, יש לך שאלות של נוב, אז רגע, אתה מחפש היגיון במיינקראפט? כן. לא, מהסי. מה זה? מי עשה את זה? אני עכשיו חוסם. חשבתי שדן עשה את זה, מה זה? זה לא אופייני לך. זה לא אופייני לך? כן, מה זה? למה עשית את זה כאן? כי דן התחיל לעשות את זה פה, פשוט זרמתי איתו. זה דן שהתחיל. מה התחלתי לעשות? את אמא שלי. מה? כן. חייבים למצוא פתרון אוכל מהיר. זהו, תקשיב, תאסוף בון מיל, יש לי 3. אוכל, איך אני אוסף אוכל בצורה הכי מהירה? קח, מתן. מה? קח, יש לנו שם חיטה שהוא שתל. שיט, הדן הבן זונה הזה לקח לי. טוב, דן, קח, דן. קח את זה, לא, למה חיטה? אין לכם גזרים או משהו? אין לי אוכל, אני מת, אני גוסס, אני מאבד חיים, תעזור לי! יש לי תוסיף ללחם אחד, יש לי... אני גוסס, תביא לי לחם! יש לי יחידת חיים אחד, אני הולך להכין לחם. תכין לחם! אבל אחד. יש לי לאחד. איזה עניים אנחנו. מה זה הפרחים האלה? הם חדשים? רגע, דן, בוא נתחלק בלחם, אוקיי? לא, תביא לי לחם! אתה יודע מה? תמות, אני אוכל אותו, תמות. אני שתלתי את החיטה הזאת, לא את הלחם. אני גידלתי את החיטה הזאת. אני לחם! טוב. רגע, איך אנחנו עושים לעזאזל זה אם אין לנו עוד רדסטון? אני רוצה לחם! טוב, נראה לי אנחנו פשוט נמות מרעב, אני הולך לחצוב כשאני מת מרעב. יש! מצאתי פחם! לא, דן, תקשיב. תמלא את כל האלה שבאמצע בדרת ואז מה שפשוט באמצע תעשה את האלה. אני לא באמת עשיתי אותם. אני עשיתי את זה בצחוק. מה, אתה לא רוצה לעזור? לא, אני לא רוצה לשים אותם פה, זה לא עוזר. נו, בגלל אני אומר לך, תעשה משהו מועיל לפחות, שים פה. אני חוצב חברים פה. אני הולך להביא, אני אביא לך יש לנו דרת. פצל, אבל אין לנו אוכל, זה כזה מצחיק. כמה דרת אתה צריך? יש לי כבר 200. באמת? לא, יש לי 60. אוקיי, אני חופר לי. תקשיב, אני צריך לתת לי פקודה להפסיק, ועד אז אני לא מפסיק. אל תפסיק, אני צריך מלא. טוב, אני אעשה עד שהאיירון ייגמר לי. הופה, אני שומע פה מובס, אבל אני לא יודע מאיזה כיוון. נגמר לי. טוב, אני פשוט אמשיך לחפור למטה. בוא אליי, אני אביא לך דרת. משהו פה לא מסתדר לי. הגעתי. אני יודע מה לא מסתדר לך. מה? איפה כל דרת? ולא מצאתי פה כלום. לא, פתאום אני מוצא יהלום. אז זה לא עוזר לנו. למה אתה יכול לעשות לי דיימונד שובל? קח. אבל אין לי יהלום. ביוהי, מה לעשות? אוקיי, תודה. מה, אתה רציני? קמצן? רגע, יש דרך יותר יעילה, נכון? לא, אל תיתן לי הכל, נתת לי הכל. אני רוצה 64 ועוד 11 זה 75. וואו. שתוק, הוא 3, צריך לדבר לאט. למה אתה סוגר אותי פה, יא מניה? לא, תוציא אותי מפה. זה יותר פנסי. בסדר.
מה אתם אומרים? לחפש אל יעדים? תגיע למים, לא, לא, אני אוסר עליך, אני אוסר עליך. מה, לא, יש לי מלא קובר. שיט, מתן, גשם אפשר לבטל? לא, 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 לא. אנחנו מיינסטרים, הבנת? מיינסטרים, כמו הגשם. אם אני קופץ, הגשם זז לאט יותר. מה? מה, איזה בולשיט? לא, באמת, באמת. תסתכל. תלחץ כזה שאתה תסתכל רק עם הפנים, כאילו, אל תראה את הגוף שלך, תסתכל למעלה, ועכשיו תקפוץ. לא, נו, אני רוצה מהרע, הוא סמק! לא, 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 אין לי חיים. אתה משחק במיינקראפט, אני מסתגר בבית, אני מצטער. לא, בוא, רק נסיים לשתול. טוב, נו. אני שומע פה מלא מפלצות, ואני לא... נשברתי מהר. מה זה העצים המוזרים האלה? עוד פעם? מה זה העצים המוזרים האלה? זה חווה חכמה כאילו? כן, כן, זה מה שאנחנו עושים. והחווה שלי היא מטומטמת? כן. אני לא יודע בכלל מה החווה שלך. תקשיב, תתחיל עכשיו לשתול בהכל. אין לי, יש לי 3 זרעים. לא, שים הול להכל. איזה זרע חלש יש לך. יש לי... טוב, אני הולך חברים. לאן? אליכם. סיימתי פה לחפור. מצאתי בקושי פחם. סיימת לחפור. הבנת. זה עולה לי. הבנתי. אתם רוצים לישון? או שאני להרוג אותם? תהרוג אותם, אני אעשה עם ההור. אני אעזור לך להרוג אותם. אני הגיבור שלך. מי תפסיק הגיבור? להרביץ לי. מי מרביץ לך? הזומבים. שנייה, רגע, דלת שלי. סתם זומבי, עכשיו... לא. אל תפחיד אותי ככה, זה לא... אתם רציניים? למה אתם לא ישנים? כי אין לנו מספיק מיטות. אז שמישהו יצא. לא, זה שתנו... למה יש לך הול מעץ לעזאזל? כי אין לי אבן. אם למישהו אכפת, פה חצבתי. איפה? פה. זה סתם. לא! אני עוד שנייה מת, זה חתיכת חרא. בוא אליי. יש 3 זומבים עליי. אני אציל אותך! לא. איירון. לא, יש לי חצי לב, חברים, יש לי חצי לב, זה לא הולך אני ככה. עושה את העבודה שלך. יש 2 לבבות, אני מסתגר בבית. אני עושה את העבודה שלך. למה אתם מכינים פה? לא, הוא דופק בדלת. הוא שובר אותה! רגע, אני אפתח את הדלת. הוא שובר אותה! תראו איזה אידיוט, יש לו פה דלת פתוחה. הנה, הרגתי אותו. מי שם? אין לנו אוכל. לא, רגע. דן, לך תשתול. לא, יש לי לבש. אין לי הו! עשיתי שם הכל, תשתול. שירות את זה. נתת לי זרעים. תשתול, מהר. קיריו גו. תרגו אותם, הם נותנים רוטן פלאש. מה אני צריך רוטן פלאש? זה אוכל. אבל זה אוכל רגיל. דן, תברחת. יואו, קריפר, יש לי לב אחד. היי, אתה לא יכול להאשים אותי בדברים שאתה אשם בהם כמובן. אני גרוע מטבעי, אתה צריך לכפר עליי. בגלל זה צעקתי, לא, מה אתה עושה? עזוב, אל תשים. אני לא יודע איך עושים את זה. פשוט חוסם את המים המסוקים האלה. טוב, אני מעיר פה בינתיים. אמא שלך מהירה, אתה יודע למה? למה? מה, איך? מתן, בוא תראה מאיזה גרוע נפל. המוות הכי נובי בעולם. רוצה לראות איך יש יותר נובים? פשוט תמשיך להסתכל בי. יש אוכל נייד, זוזו שלי. יאי, אוכל. לא, אני מת, תגיד עליי. Oh, bueno, come at me, bro. Come at me.
יואו, תהרוג אותם, תביא את העצמות, אני חייב לאכול. איזה, אני אמות לפני שאני ארוג אותו. אתה חי, אתה חי, אני פשוט מסתכל עליך. למה אתה לא תוקף אותו עם חרב? לא, תראה. אני עם עצם. לא, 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 איזה חצי לב. לא, חופר. כן. רגע, תראה אותו, תראה איזה יפה זה. פשוט יפה. תקל. אתה מוכן, מתן? כן. יאללה, ביי ביי חבר. לא, אני כישלון. מה עשית? רגע, אני אתקן. איפה יש פה מובס? אני חייב זומבי. יש זומבי. אוכל. יש לי אוכל, לא שמתי לב. יש 2 רוטן פלאש. אתה רוצה? קח, מתן, קח. תביא. לא, תביא לי. לא, אני גם רעב. רגע, אני מנסה לעשות את זה. אני עושה את זה כמו שצריך. קח חצי, מתן. מה? תפסיק ליפול מ3 בלוקים. יש לי אוכל עכשיו. לא מועיל לך. איך טעים. יש, החיים שלי עולים. מה שיש לי ל2. 2, 3, מי 4. שמגיע קודם מקבל זה. 1, 2, 3. Where is you? בבית הכל נראה. ראו. פה זה אמור להיות היציאה. הנה, יש לך ביד. הבאתי לך ביד. לא, תודה. מאוחר מדי. קח, מתן. מה? מתן, קח את הלחם. עבדתי עליך. לחם! יואו, זה כל כך טעים. די כבר, מי מתפוצץ? וואו. מה? איפה הוא מת הפעם? ראיתי את זה. איפה הוא? אני שמעתי את הפיצוץ. הוא העיף אותי ומתתי מהנפילה, לא מהפיצוץ. כן. זה היה די יפה האמת. למה אתה כזה נוב? נו, דן, רציתי שלא תהיה נוב, למה אתה נוב? אוקיי, מתן. אני לא באמת נוב, אני פשוט משעמם לי. נו, אבל תקשיבו, חייבים להשיג אוכל. אבל אתה לא אומר לי מה אתה רוצה, אני שתתי לך עם האמא הו שלך. טוב, בוא, מי בא איתי למיינינג חסר אוכלי? אני. רגע, מה אתה רוצה? אני בא איתך. אני לא נותן לו אוכל, הוא מת כבר. סטייק. יש לי 2 לבבות, עכשיו יעלו לי. סוף. יש לי עדיין 2 לבבות מאז. למה אפשר? בוא למערה שמצאתי, מתן. מה, יש לך מערה כל הזמן הזה? אמרתי לך, מאיפה הוא נראה לך מתחיל איפה? רגע, לעזאזל, איפה הזה שלי? מה, הוא נשבר? יש לך אבל הפתיתים. היה לי מקוש מברזל, איפה הוא נעלם? הוא אצלך, דניאל, לא החזרת לי אותו. לא היה לי, אין לי בכלל מקוש מברזל. עכשיו אז- מכין. מה? היה מקוש מאבן שהבאתי לך. כן, אבל היה לי גם מקוש מברזל כשמטתי. אז זה כנראה לא התפוצץ. איך התפוצץ? אני רגע הכנתי לעצמי מקוש מברזל. מה, אתה רציני? טוב, אני גם מכין לי עכשיו אחד חדש. דן, קח מתנה. מעניין, נראה לי הוא אצלך פשוט, לא ידעתי שהוא אצלך. קח מתנה. אתה אוהב אנשים יהודים. טוב, תראה לי את בוא, המערה. בוא. מהר, יאללה, בוא. ודן, אם משעמם לך, אז בוא איתי. חבל שאתה לא עושה ככה. אני עשיתי הו. רק צריכים... טוב, אני אפלס לנו דרך למטה. אאוץ'. אוקיי. לא פילוס דרך טוב. קריפר. בוא, אני רוצה לראות אותך מתפוצץ. בוא, פתאום אתה לא כזה גר. אני הולך לחפור בור דוך למטה, ואם מישהו יוכל לזרוק לי פיקקס בשלב מסוים. מה, אין לך פיקקס? בוא, לא, בעצם אני לא יכול ליצור לך. קריפר! יש לי פיקקס אחד. מצאתי מערה, בואו אליי חברים. האמת שגם אני מצאתי מערה, אבל... גם אני. אבל מצאתי מערה יותר עמוקה. נראה לי כולנו באותו... כולם עושים מיין עכשיו? כולנו עושים מיין? כן, כולנו באותה מערה נראה לי. לא, אני במערה שונה, בואו תראו. יואו, תמות. אני פרו יותר מכולכם, סתם. בואו, מצאתי אחלה מערה שבעולם. אני מפחד, אני לבד. אני בלי אוכל, מה אתה רוצה? גם אני, יש לי קואל, אני יכול... מצאתי רביל. מה מצאת? מה זה רביל? זה הנקי כזה, הארוך. זה מה שאמרתי לך, נכון שיש שם לבה יפה כזאת? לא, סתם נקיק. קראנו לזה פעם מולטי דנג'ן. יש פה עטלפים, אני פוחד.
אל תדאג, באטמן היי, יש פה זהב, יש פה זהב! רגע, אני רואה פה שם של מישהו. אוי, מישהו די... יש פה זהב ואין לי פיקקס לזהב. ויש פה נו. דשא מתחת לאדמה. תקשיב מה תעשה, תחפור זה, יש לך ברזל? לא. כוס סמק זומבי הורג אותי. הרגתי אותו עם הפיקקס המטורף אני שלי. רואה שם של מישהו. טוב, עכשיו זה מוגזם, יש פה אני או סקלטונים. דן? יש פה סקלטונים ויש פה לבה, מה אני עושה? אתה דוחף את דוחף הסקלטונים את ללבה. הסקלטון ללבה. אוי, זה גאוני! אבל אז לא תזכה לדרופ שלו. אוי לא, רק לא זה. נראה לי שחשוב יותר לשרוד מאשר... תמותו כולכם!